אלה הם עריצים. כל אחד תקרא ב10 ריץ. נכון? עכשיו, למטה יש לנו מעט ריצים. יש לנו לפה ריהל. לפה אייליינר. לפה עיקרון. נכון? נכון. עכשיו בואו נעשה לכם את העלות. A פרד מהכיסא. B ביקשתי ממך. לילי. D סיכמנו שתרד. D דיברתי כבר הרבה. היא אמא של אלן תבוא. איפה רילילי טרללה מההתחלה היי תרד מהכיסא ביקשתי ממך יפה סיכמנו שתרד אמא של אלן תבוא. איפה המנהל? חזיר לא הגיע. וואי, לא תפשר, לא מבינה בכלל. לא חזיר לך תפשר, עדיין סגור. משנה מאוד, לי זה מאוד משנה. טוב, עכשיו אנחנו נעשה מערכת עבודה יעצור. תמחוק מהר את האלם פלוס רפאל. זה נדבר שאנחנו משירים כאלה שטוב לנו. יא בן זונה. טוב. ואחוז של אלם. יא בן זונה. מה יותר אחוז שזהו החור? אלה הם השפתיים. פה דגדגן. מפה נכנס הזין. נכון אלה? מי כמוך יודעת. זו החלטה על דברים. ביצה, זין, זה. סבבה? אלה הם השערות. טוב, בזה פעם חופשי, ואנחנו עוברים למטרה. לשמחתכם הרבה. יאללה. בואו נשב ביחד. מה שנעשה... תרקי, זה ככה. בואו, יאללה. יופי. עדיין לא הצלחתי את החסר, למרות שזה תפקידך, אבל אני לקחתי את זה על עצמי. יאללה, בוא... ידידי. בוא ילד. את כבר התחלת הנושא בעצם. די, זה חדירה. חדירה לתרגיל. יאללה, שחציים. לך יש... את יודעת שאני יכול לשמוע אותך על זה? באמת. אני יכול להגיד שעל השקורה. נכון טיפי? תראי מה היה סתם וידאו. אין די. התלבטות. אני מתלבטת אם נתחיל איתך נושא חדש, או נתחיל איתך באבחון. כן? אז אני תכף להביא ממך. אני רק אראה את אלן אפרי. אלן, חלפתי משהו. לא, אני תקבלי את התחילת הראש. איפה המתמטיקה שלך החדש? גילי מוגיל אותי. יאללה, אלן, די.